דבר אדם אומרת. כסף. בוקר טוב לכולם. אז אנחנו נתחיל היום בעזרת השם את פרק א' במסילת ישרים, כן? את הפרק שאותו הקדמנו בהקדמה בכל דברים שלמדנו עד עכשיו. אז אם ניקח מסוף ההקדמה, כן? זה קריאת כיוון אחת, כיוון מאוד תבהר לנו מה אנחנו הולכים ללמוד בפרק א'. אז כידוע, כל הספר הזה, מסילת ישרים, מבוסס על ברייתא של רבי פנחס בן יאיר. נכון מה אני מדבר? זאת אומרת, שהיות ואנחנו מדברים כאן על דרך מסוימת שצריך לעבור, בדרך אל בניית הרקע הנפשי הנכון. ברייתא הזאת, שקודם כל יש לי איפה, שקודם כל... מכאן אמר רבי פנחס בן יאיר, זה מופיע כמה פעמים, בש"ס. תורה מביאה על ידי זהירות, זאת אומרת, ההתחלה של הכל זה... זהירות. תורה. מה? תורה. תורה. מביאה על ידי זהירות, זהירות מביאה על ידי זריזות. זריזות מביאה על ידי נקיות, נקיות לידי פרישות, פרישות לידי טהרה, טהרה לחסידות, חסידות לענווה. ענווה ליראת חטא. איפה יראת חטא נמצאת כאן? מה זה יראת חטא? אם אנחנו יודעים מה זה, זה נראה אחת המדרגות האחרונות כאן. יראת חטא מביאה לקדושה, קדושה מביאה לרוח הקודש, רוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים. בסדר? זה הברייתא שעל פיה מבוסס הספר. אנחנו רואים שמה שפותח את הכל זה תורה. תורה מביאה לידי זהירות. כן? תורה במובנה הרחב. חיים של תורה, אמונה של תורה, מחשבות של תורה, שכל של תורה. הוא מביא לידי מידת הזהירות שמובילה לכל המידות האחרות. עכשיו מביא, זה נראה כאילו אנחנו פסיביים כאן. מה זה מביא? תהיה זהיר אוטומטי, משהו יקרה. לא, זה לא אוטומטי, זה רוב הסיכויים ש... אפילו לא רוב הסיכויים שזה לא יקרה. אם אתה עושה את זה ברצינות, אז זה יבוא מעיניו. יפה. אם אתה עושה את זה ברצינות, זאת אומרת, אם אני אדע מה כל דבר אומר, אני עכשיו מכיר את המילה זהירות, ראינו כבר, אנחנו צריכים מאוד להיזהר בשפה שבה אנחנו משתמשים בעבודת השם. זהירות, אתה יודע מה זה זהירות? כן, מסתכל על ימי משמעות כשאני רוצה את הכניס. איפה זה נמצא בעבודת השם? לא, כי זה... זה לא מפספס זמן קריאת שמע, שים שעון מאוד. זהו. נגמרה זהירות? אנחנו צריכים להבין מאוד מאוד מה זה זהירות, אם אנחנו רוצים שאותה זהירות תביא אותנו לידי זריזות. בסדר? ולכן, לכאורה, מי שלומד תורה היה אמור להגיע לזה, לכל הדברים האלה בצורה אוטומטית, אם הוא באמת היה מכיר את המושגים ואת העומק שלהם, ונזהר מהדברים שלוקחים אותו, יכול להיות שהוא יודע מצוין מה זה זהירות, פשוט. יש דברים שלוקחים את הזהירות מהחיים שלנו. זה בין כמו שהספר הזה בא ללמד אותנו. אבל כאן אני רוצה להפנות לתשומת ליבנו למשהו מאוד מאוד מעניין. עברנו על התוכן בהתחלה, נכון? כן. עברנו על התוכן. התוכן ממש מיוסד על הברייתא הזאת, נכון? הקדמת הרב המחבר, המחבר. פרק א', בביאור חובת האדם בעולמו. פרק ב', זהירות. ארבעה חלקים, כן. חלקים של... מאיפה הביא את זה? אז שנייה אחת, אז אני אומר שאני אומר, זה הביתה. נכון, אבל הוא לקח את הביתה ואיפה הוא הביא את השאר? איזה שאר? מה, איך הוא יודע מה זה אומר זהירות? איך הוא יודע מה זה אומר נקי? אני רק לא מוסד אני מבקש את זה. כמעט שום דבר פה, אני חושב את זה בפורה שלך. הוא לא בא לחדש כאן, שום דבר. כן? לא, אני בעצמו. לא בא להגיד את זה. אני אומר, הכל מיוסד על גמרות, על חז"ל, על מדרשים, תורה מדויקת, לא ספר חידושי פה. זה לא פלפול, אז אם זה ככה, ושם הוא אומר גם ככה, מה זה אומר? עשיתי גזירה שווה, אז זה הבאתי לך לימוד שלא מופיע בשום מקום. לא נראה פה דברים, זה לא מטרה של הספר. בסדר? אבל כן אני רוצה, בואו נראה לחדי העין שביניכם, האם באמת התוכן מיוסד על הברייתא? חסר לנו משהו, לא? תורה. מי יגיד לי מה חסר לי? תורה, תורה. תורה. לכאורה פרק א' זה לא. זה ברור, זה המאסט. זה המאסט. אם אתה לא תורה, מעולה. אם זה היה מס מצוין, אז אתה צריך להתחיל ב... וזהו. וזהו. נכון, נתחיל. כי זו מין הקדמה כזאת, אוקיי? זה לא... נגמרה ההקדמה. אנחנו בפרק א'. פרק א', הוא החליט לקחת את המילה תורה, שים אותה בצד, ולקרוא לפרק הזה בביאור חובת כלל האדם. כלל חובת האדם בעולם. נכון. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין מה היחס בין הדבר הזה לבין... תורה, אולי זה בעצמו ה... הולך להגיד מה החשיבות שלו, זה לא... ואולי זה בעצמו התורה. אולי. הרי התורה היא זאת שמוביאה על ידי... זה יפה, אבל התורה זאת לא מידה. התורה זה... זה ידע. שבא אני מונח בחיים.
אז למעשה פרק א', מי שרוצה לשנות אותו שם לקרוא לתורה, יכול. פרק א' זה תורה. אבל תורה זאת לא מידה, לא שייך להגיד בביאור חלקי התורה, בביאור מפסידי התורה, בביאור דרך קניית התורה. זה כבר כל הש"ס, כל הפוסקים, דברו רק על זה. אבל מה אני כן אקח רגע מהמילה תורה? את איזה מקום התורה צריכה למלות בחיים שלנו? וכאן נשאלת שאלה מעניינת, בוא נפתח את הנושא הזה לדיון, וככה בזמן, כי אנחנו לא המון המון אנשים. למה נבראנו? למה אדם רוצה לדעת? שאלה, באמת, כן. למה נבראנו? זה די מצוין, לא? אף מישהו פה טרח אי פעם את עצמו את השאלה הזאת? כן. למה הקדוש ברוך הוא השקיע? לא יודע, אני חושב שהוא השקיע, אבל ודאי זמן מחשבה, כן, עולה במחשבה לפני הבאה לו רצון, לא טוב להיות עליו לבדו, יש ממש, אנחנו רואים על בראשית, רואים שהיה הרבה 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 רציונל כביכול, הרבה מחשבה, כלפיו, למה לברוא את העולם, למה לברוא את האדם בתוכו? למה אנחנו כאן? מישהו חשב על זה פעם, מישהו יש לו תשובה אולי אפילו? אתה מתכוון למה אנחנו כאן מבחינה מדעית, או שלמה אתה שואל למה אנחנו כאן? רגע, לא. בואו נדבר כרגע מבחינה אמונית בלבד. למה אנחנו כאן? כאילו יש מחובר אותך? כן, זאת אומרת שיש לו רצון. למה? אני לא יודע. לקדש כשם שלו, בעולם הזה. לקדש כשם שלו. אבל אז זה נשמע כאילו הבן אדם... מה נדרש ממנו? הבן אדם רוצה שמישהו יעלל אותו, אז הוא בורא אותו כדי שמישהו יעלל אותו. זה מה שזה נשמע. לא, שמקדש בבחינת... גם בעולם הפיזי הזה. שלא יהיה כמו מלאך, לא יתפלל כל היום, אבל שהוא גם יקדש את העולם, שיקח את העולם הפיזי הזה, נכון? אוקיי. אז מה, הוא כאילו משמם לו, אז הוא רוצה לראות כאילו מי... בוא נשאל אחרת, עכשיו כלפינו, מה המטרה שלנו בחיים? בעיקרון... אנחנו, לאט צריכים להגיע לזה. אנחנו עושים על הדברים, נכון? כל דבר שאתה עושה, יש לו מטרה. למה אני בישיבה? יש לו מטרה. למה אני בישראל היום? יש לו מטרה. למה אני מתגייס? יש לו מטרה. בסופו של דבר, אתה יכול לתת הסבר שהוא הנקודה האחרונה למשהו שאתה עושה, או לנקודה האחרונה, לנקודת ביניים, לנקודה הבאה של הנקודה הבאה. מה הנקודה הסופית? מה? אין נקודה סופית. אנחנו רוצים למות, אז נמות עכשיו. אנחנו נמות אומר, בואו. אנחנו נמות אותה אישהו. אחד זה משל אשלי אמר לי, פעם שאמרתי שאני רוצה לעשות לשם לאופנוע, הוא אומר, תקנה אקדח, הרבה יותר זול והרבה יותר מהיר. כן? שהרבה יותר מהיר משמש איזשהו דו משמעות בעניין. כן? אתה רוצה להראות את עצמך, אתה ראות את עצמך קצר ויעיל, למה אתה צריך לסבך את עצמך עם דברים אחרים? כן? זה היה האג'נדה. המטרה שלנו היא למות? לא אמרתי. למה לעבוד כזה דרך ארוכה עד אז? אני התחלתי עוד לפני כן, למה אני מבלה בכלל? למה? למה? אם נעשה רגע ישיבה, כל האנשים בעולם, עם חבר'ה. למה? בוא נעצור את הדור הבא. למה הם חיים בכלל? בוא נפסיק את העולם עכשיו. וזהו, נגמר סיפור. שאלות מעניינות, לא? כן. מסגרת שבה אנחנו אולי נבין למה אנחנו פה, לאן אנחנו הולכים. זה לא הדבר היחיד שכתוב בכל הספרות היהודית על הסיבה שאדם נברא. אני חושב שזה הרבה הסברים לנושא שלהם. אבל כאן, מבחינת עבודת השם של למה, יש תרשים מאוד מאוד ברור מה מוביל למה, מה משרת את מה, איפה התורה והמצוות נכנסים כאן. הרי גם בדיון שנעשה, מעט מאוד אנשים יצליחו להכניס מתוכו איפה המצוות קשורות אליהם בחיים? למי שלא תהיה מצוות, מה ההבדל? גם הוא ימות בסוף. גם הוא יגיע לאיזה, לא יודע, עולם עליון, נכון? הם מאמינים לזה, לצורך העניין. למה המצוות שאני עושה היום בעולם הזה, והתורה שאני שומר עליה, והמוסר שלי שאני מתקן אותו, בכלל אמור, מתי שהוא, לקדם את אותה מטרה ומה בכלל אותה? כי זה מה שכתוב. אוקיי, אז זה כרגע... כל כך תשובה, זה לא מה שכתוב. יש בזה משהו, אבל צריך... זה לא תשובה, אבל... להשכיל להבין את הדברים האלה. אז קודם כל, מה הכותרת אומרת? בביאור כלל חובת האדם לעולמו. מה זה אומר? בביאור כלל, זה אומר בביאור של כל, ואז חובת האדם לעולמו. בביאור שלם של חובת... כל עברית פשוטה. בביאור, הוא מסביר באופן כללי את חובת האדם. את הכלל מסביר את ה... את חובת האדם. את הכלל, יש כלל. נכון? מתחילים מתמטיקה. מגיע המשפט חדש. דבר ראשון, מה עושים? מסבירים אותו. אבל אני לא חושב שזה הכללים האלה. אני עכשיו מוכיח לך ששני ניצבים, שלוש זוויות במשולש, הסכום שלהם זה 180, נכון? אני קודם כל מוכיח לך את זה. אני לא סתם זורק את זה לאוויר, ועכשיו תשתמש בכלל הזה כדי להוכיח אלף כללים אחרים. מתחילים משפט חדש. או כלל חדש, דבר ראשון,
מסביר לך שהכלל הזה אמיתי. אחרי זה, כל פעם שאני אגיד את הכלל הזה, כבר תדע שהוא מנוסד על הניגיון ושהוא אמיתי. בסדר? פשוט מאוד. זה העניין. עכשיו. אז יש כלל, איך קוראים לכלל הזה? חובת האדם בעולמו. כלל? זה, אני לא... יש כלל של חובת האדם בעולמו. מישהו, אתם רואים למה שאתם הולכים ברחוב בתוך התחושה של חייבים משהו? מסתבר שכן. אני לא חושב שהם מתכוונים... כי אם אנשים קמים מהבוקר במיטה, זאת אומרת שיש משהו שהם חייבים לעשות. אפילו אם המשהו שהם חייבים לעשות יהיה לעשות יוגה כל היום במזרח, רחוק, עדיין, הם מרגישים שהם... שהם לא חייבים, הם רוצים אבל. בסדר, אבל אז הרצון הזה, אין בעיה, בסדר, נכון, מבחינת הבחירה החופשית יש לנו רצון חופשי, אין בעיה, לא חייבים. אבל הם מבחינתם רואים את סיבת קיומם כ... יש סיבה. כי לשבת ולעשות משהו. אפילו אם זה כלום, יש להם סיבה לקום ולעשות משהו. אפילו אם זה לממש את כל התאוות הכי שפלות שלי, יש סיבה לקיום שלי פה. יש לי כאן חובה, מוטלת עליי חובה. אפילו אם החובה הזאת תהיה ליהנות, או להיות עשיר, או להגשים את כל הפנטזיות והרצונות שלי, לא משנה מה. כולם יוצאים לתוך נקודת הנחה שיש לך כאן חובה. אפילו בחובה הזאת לא לעשות כלום ורק ליהנות. זאת הודעה היא, בגדר, בשביל זה אני פה, נכון? יש לילד שלנו חצי משהו קבוצה כזאת, כן? אנחנו נולדנו עייפים ואנחנו חיים בשביל לישון, משהו כזה, חיים בשביל לנוח, משהו כזה. אין איזה אמרת שפר כזה. מה זה אומר? לא משנה איך אתה חי את החיים שלך, ולא משנה מי אתה, לא משנה אם אתה יהודי, או חיה, או עץ, או איזה פרח או קוץ קטן, אתה יוצא מתוך נקודת הנחה שהחיים שלך צריכים להיראות בצורה מסוימת, שבאת כאן כדי לעשות משהו. אז זה מאוד הגיוני שכשאני עכשיו פותח ספר, אחרי ההקדמה, אני פותח ספר שבו שמור להסביר לי את כל מהלך החיים שלי ואת כל כוחות החיים שלי והיחס ביניהם, זה יהיה מאוד מאוד הגיוני שאני אבין את הכלל הזה, נכון? הרי כולם מוכנים את הכלל הזה. אז בואו נבין מה הכלל הזה אומר. מה באמת יש בכלל הזה? הרי כל אחד מגדיר אחרת את איך שהוא חי את החיים שלו, נכון? אז מה באמת החובה של האדם בעולם? אז אולי זה כל אחד, מה שנקרא המשפט העיון והרפואה הזה, כל אחד והאמת שלו. כל אחד והאמת שלו. כן. אני חושב שאני צריך לחיות את העולם הזה. לא, אבל... אתה אומר, אתה צריך לחיות בצורה אחרת. בסדר, אני אחיה בצורה אחרת, אתה צריך לחיות בצורה אחרת. לא, לא מתכוונים לזה ככה, אבל שאומרים אמת, מתכוונים לדעה, לא מתכוונים לאמת באמת. הנה חינם, הדרך שבה אתה תופס את העולם. למה אנחנו כאן? מצוין, יש כזה. דעה. אז תחיה את העולם לפי דעתך. תחיה ותן לחיות. ואני אחיה את העולם לפי דעתי. אנחנו לא מאמינים בזה. למה? כי יש ביאור לכלל של חובת האדם. נכון, אבל אם זה רק האמת, הורגים אחד את השני. אוקיי, בסדר. אנחנו לא ניקח את זה כבר למחוזות הפילוסופיים והאידיאולוגיים של כל עניין הזה. אנחנו נקראים שזה פרק א'. אז יש לנו כלל. לאדם בעולם הזה יש חובה. זה דבר שכנראה כל המין האנושי יסכים עליו. וכנראה גם המין החי באופן כללי, לא רק המין האנושי. שאנחנו צריכים לעשות כאן משהו. גדל ילדים. יש כאן משהו שאנחנו נעדו לעשות. יש לנו, לא משנה אם תקרא לזה אינסטינקטים, או בריחה מטורפים, או אכילה. או ישראלים. יש לנו חובה. אז מה החובה שלנו? ואגב, לזכור כל הזמן בצד שהפרק הזה הוא מקביל למילה תורה. כי אמרנו שהבית היא תורה מביאה מדי זהירות, בפרק הזה אין תורה. ובפרק הזה יש ברור כלל חובת האדם בעולמו. זאת אומרת שהתורה קשורה לדבר הזה איכשהו, וזה מה שאני הולך להבין איך. בכלל, מי קרא לנו? הפסקה הראשונה. יסוד החסידות בשור שעבודה את מיגאו שהתברר ולהתאמת אצל כל אדם, אצל האדם, מה חובתו בעולמו. ולמה צריך שישים מבטו ולמה... ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו לכל אשר הוא עמל כל חייו. והנה מה שאומרים לו החכמים... אני חושב שכבר הרבה קראנו במשפט של... כן. זה הבנה. צריך להבין את המקרה. הוא פשוט אמר שלכל אחד יש חובה, והוא לא אמר מה. הוא לא אמר למה. למה? למה שאגיד מה? לכל אחד זה חובה אחרת. יסוד החסידות ושורש העבודה, כמובן שמוסתר בנקוד הזה, רשת אבות של שם השם. כמו שהתורה מוסתרת בתוך החובה של האדם בעולמו, גם שם השם מוסתר בתחילת הפרק הזה, יש לנו איזושהי רמיזה בעניין הזה, וגם כמובן פתיחה כדרכם של חכמי הסוד, ומשה תיבות, ושמות השם, וכל המשמעות שלהם. יסוד החסידות ושורש העבודה תמימה. תמימה הכוונה, שלמה, כן, לא טיפשה. כי אנשים מתבלבלים אותה.
וסוד הראשון של עבודת ממש התברר להתאמת. התברר, להתאמת. התברר לאיזה כיוון אני פונה, להתאמת. להתאמת. ברור לי למה דווקא שם. אצל האדם, אחד, מה חובתו בעולמו? שתיים, למה צריך שישים מבטו ולמדו בכל אשר הוא עומד כל ימי. על מה אתה עומד? לאן אתה רץ? לאן אתה ממהר? אין בעיה שאתה מהר, לאן? אתה יכול לנסוע ב-60 כמה שחצי לחול, 70, 80, 90, אפילו 110 בחלק מהמקום. אבל לאן אתה נוסע? חשוב מאוד שאתה לאן אתה נוסע, אם אתה הולך להשקיע בזה הרבה הרבה אנרגיה. אוקיי? אז זה כבר התחלה של אותו כלל. בוא תמשיך, והנה מה שאומרו. והנה מה שאומרו לו החכמים, זה כולם לברכיו הוא, שהאדם לא נראה אלא להתענג על השם ולהימד כזיו שכינתו. שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים למצא. תמשיך תקרא את המשפט עד הסוף. ומקום העידון הזה באמת הוא העולם הבא, כי הוא הנברא בהכנה מצטרך את הדבר הזה. אוקיי, אז למה אדם נברא? להתענג על השם. המשפט השני בספר נתן לנו תשובה. אדם הוא נברא אלא? להתענג. להתענג? על השם. על השם. על השם, זה לא סתם להתענג, זה דבר על השם. אבל האם במין דיון שערכנו כאן קודם, למה אדם נברא? מישהו בכלל העלה בדעתו, שוב, שלא בתרבות המערבית החומרית, אלא כאן בבית המדרש אנחנו נשמע שכל הסיבה שאדם נברא זה לעשות כיף, ליהנות, נבראנו כדי ליהנות? אין לזה משהו אחר לעשות. איזה גילוי, חידוש. מה, אז מה, איבא, איזה חוקה כדי ליהנות? יאללה, נברא לסבול, מה? אז כנראה שלא, נבראנו כדי ליהנות. זה נורמלי. נחמד, לא? להתענג על השם וליהנות מזה בשלותו. כמו שהוא אומר כאן, שזה התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. מה זה זה? העונג על השם. כן. זאת אומרת שהעונג על השם זה לא עונג סתם, זה גם לא עונג פיזי. זה עונג על השם. שהוא כן, אלעדן נגדו אמרו את זה ברכנו, שזהו תענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. כמה זה עידון? עדן? השורש של זה? עדן? מופיע לו תורת המבעלים, עדן, אחרי בלותי הייתה לי העדנה. מה, על מה זה כאילו? השורש, עין דל עדנון. עין דל עדנון. שומעים אותו, הוא מזכיר לנו מה? משהו שאומר עודן. שאומר? משהו עדין, ומשהו עדין זה משהו נעלה. אוקיי, לא רק כאן נעלה. אני. אם אנחנו נדבר ככה בצורה די כללית, אז אם אתה אומר, משהו טבעי. משהו טבעי דווקא? טבעי. משהו לא דווקא טבעי, משהו מאוד מאוד מתאים. זאת אומרת, מאוד מתאים לי. גן עדן, הקדוש ברוך הוא ברא אדם, שם אותו בגן עדן, בגן שמתאים לו, שמתאים לנשמה שלו, הנשמה שלו צריכה תנאים לגדול ולחיות. מצוין, עשינו מלא עצים, נשב, יאכל את כולם כל היום, ניתן, זה מה שמתאים לו. חברותי, טלי עדנה אומר, צרה ממנו, כן? יש תהליך חודשי שמתאים לגוף של האישה, והפסיק, מפסיק באיזשהו שלב. אחרי בלותי, אומר, צרה, טלי עדנה, חזרתי למה שמתאים לי, למה שבשבילו אני פה, לטבע האמיתי שלי. גם תא מומדן, מה זה מומדן? תא מומדן, אז תם חזק? אם אני אשים מלא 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 חריף, זה תא מומדן? מומדן זה בדיוק איזון נכון בין כל המרכיבים. זה נורא נורא עדין, לכן דווקא דגים כל כך מבטאים עונג שבת. דווקא דגים, לא חייב להיות דגים שלא עולה, אבל דגים הם לא דג ביום. אוכל צמחוני שמתאים רק לאנשים מסוים. וזה לא אוכל בשרי מאוד מאוד חזק, שמתאים לאנשים שאוכלים חוץ ואוכל דיין, זה משהו כזה שכולם יכולים להסתדר. זה טעם מאוד עדין בדרך כלל, כן? טוב, לא כאילו דגים ארוכאים, תקופת ה... משהו מאוד מאוד מאוזן, בדיוק הסוג של הדגים, הסוג של התבלין, בצורה מסוימת של הכנה, זה יוצא בדיוק ככה, כן? הוא מבטא איזשהו דיוק. טוב, היום בכל היום, כמובן שמכין לעצמו קורנפלקס, צריך לדעת כל זה, איזה קומביטור, יש כמה פיונים, כל דבר, כמה סופר, כמה פה, כמה זה, באופן מאוד מאוד כללי, כן? עידון. זה העידון, זאת אומרת, אדם שזה ירגיש לו לצורך העניין קשה, או שיסבול מזה, כנראה חסר לו כאן משהו. למה? כי זה המצב הטבעי שלך. זה המצב שנשמור לו על זה. ההנאה, העונג שהקדוש ברוך הוא ברא אותך בשבילו, טבעי בשבילך, מתאים לך, הוא חלק ממך. איך זה בא לידי ביטוי? כי הוא הנברא. בהכנה מצטרכת, סליחה, דילגתי, מקום העידון הזה באמת הוא העולם הבא. אוקיי, אז כאילו, עצבנת אותי עכשיו, כי אמרת לי בדיוק מה הסיבה שאני פה, שאני כל כך כבר צמא להגיע אליה,
אמרת לי בצורה חד משמעית שלא משתמעת לשני פנים, מה הסיבה שאני כאן? ואז אמרת לי, שזה לא כאן. אתה מבין? אתה אומר, הדבר שאתה הכי רוצה בעולם? הדבר שאתה הכי רוצה בעולם, לא נמצא. אז הדבר שאתה הכי רוצה בעולם. אז ביאסת את זה עכשיו. אבל יכול להיות שאם באמת נבין את זה, אולי גם החיים שלנו כאן יראו אחרת. מקום הדבר הזה באמת הוא לא רבה, כי הוא הנברא בהכנה מצטרכת לדבר הזה. כל הנאה, כל העונג, האדם עצמו נברא באופן שבו ההנאה הזאת לא מגיעה מובנית בחיים שלנו. בסוף העניין אנחנו מכירים בדיוק מאמרות שאומרות הרי ההפך, אדם לעמל יולד. זאת אומרת, אדם לא נולד כדי ליהנות, הוא נולד כדי לעמול. אבל המטרה שלו בסוף היא התענגות על השם והנאה מסביב שכינתו, שזה היתרון היותר גדול מכל היתרונות שיכולים להימצא. ותדע לך, זאת כזאת הנאה גדולה, ששום דבר שתשווה אותו כאן בעולם הזה, להגיד שזה בעולם הבא זה כאילו הכי קל. אתה יודע, הכי טוב זה דבר שאתה לא יודע. זה דבר שבחיים שלך לא תראו אותו. בעולם הזה, לא תראו אותו. אז טוב, זה לא אמרת לי כלום. אבל אולי כן אמרת לי משהו. אתה יודע מה כן אמרת לי? להגיד לי מה זה כן, אתה לא תצליח. כי אני לא יכול להבין כמה העונג הזה גדול וכמה הוא אדיר, כי אני לא בעולם הבא. אבל אתה יודע מה כן אמרת לי? ששום דבר מהנאות של העולם הזה, זה לא זה. זה לא טבעי, זה לא עידון, זה לא עונג על השם, זה לא הנאה מסביב שכינתו. נבראת כדי להתענג, נבראת כדי ליהנות, ואין שום דבר בעולם הזה שאני יכול להסביר לך את הנאה הזאת דרכו. אז איך נסביר את זה? בדברים אולי שם מחוץ לעולם הזה. בדברים מחוץ לעולם הזה. טוב, קשה מאוד ליצור כשאנחנו מדברים מחוץ לעולם הזה. אז בוא ננסה. מישהו פה פעם זוכר שהייתה לו תפילה מאוד מאוד טובה? תפילה או איזה תהילים או איזה סליחות, זה רגע של התעוררות או איזה דביקות מאוד מאוד גדול עם הקדוש ברוך הוא, במשל שאני מבין מה זה דביקות, משהו ככה. התרגשות מאוד מאוד גדולה, יחס מאוד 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 גדול להשם. אורות כמו שאני אומר, אולי באורות. שיחה עם מישהו, תפילה, כותל, קבר של צדיק, לא בדיוק יודע, כל אחד מהחיים שלו. זוכרים משהו כזה? אז רק תדמיינו את הרגע הזה של הנאה, שפתאום כל הדברים בעולם לא שווים ביחס לזה. טוב, עוד יש לנו ששווים, אבל זה רק הנאה קטנה. דמיינו את ההנאה הזאת בעולם הבא במיליון. אתם יכולים לדמיין את זה? וואו, מושלם. אוקיי, ושנייה אחרי זה במיליון מהשנייה הקודמת. ושנייה אחרי זה במיליון מהשנייה הקודמת. כי זה המשמעות של עולם. הבא, מה זה הבא? אומרים חזק, עולם הולך ובא. זה לא עולם שבו אתה יושב, כן, שם עולם הבא, אז עולם הבא, איזה כיסא נחמד, חמושה, תיאלונים, אני יושב, לא, עולם הבא זה עולם שדורש ממך המון, שאת כל מה שאמרת עליו בעולם הזה אתה אוכל שם, אתה מכין לעצמך ארוחות, כן, אתה מכין ארוחות, אתה מכין משימות, אתה מכין דברים, עד כדי כך שצדיקים הכי גדולים, אומרים חז"ל, אין להם מנוחה לא בעולם הזה, זה לא בעולם הבא. בעולם הזה הם לא הפסיקו להכין לעצמם את הפוטנציאל להתקדמות לעולם הבא. ובעולם הבא הם... הם ממשים. הם לא מפסיקים לעשות את זה. אבל זה לא, זה נראה תראות טיפה יותר מדי פיזי וגשמי שלנו. ניסיתי, אתה צודק, זה ניסיון גרוע, כי להסביר לנו בשכל ודרך העולם שלנו, שמלא רגשות וחומר, מה זה הנאה של העולם הבא, לא עולם הוא רצוי. אבל ניסיתי. זאת אומרת, הנאה בתפילה היא לא הנאה. פיזית. חשוב גם לדעת שהנאה רוחנית זה דבר שקיים בעולם, כן? זה לא רק ברמה הפיזית הטכנית שלו, כן? תפילה טובה, זה לא... זה שאתה מרגיש באורות אחר כך, זה משהו, זה משהו אחר, כן? זה לא הנאה כמו שעכשיו למדת טוב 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 לאיזשהו מבחן. למרות שזה מבחן כמו שהשכל עבר בזמן הזה, זה אותו דבר. זה כמו שקראת איזה ספר שירי מאוד מאוד יפה פיוטי. זה הנאה רוחנית. זה הנאה רוחנית. והרבה פעמים שמו לב, שיהיה לו איזושהי הנאה רוחנית כזאת, כשיהיה פה בראש השנה, ודאי שנזכה בהנאה רוחנית כזאת, עם הקטנה, יום כיפור, החגים, כל מיני מצוות, ואתה מבין, שרגיש את ההתעוררות הזאת, שידע שההתעוררות הזאת היא טבעית לנו, והיא לא מהעולם הזה. טעימה, טעימה, קטנה, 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 כן? כמו שבת, מה זה שבת? שלום. מיין! עולם הבא, מה זה מיין? מיין, זאת אומרת שאם יש איזשהו מעיין פנימי, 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 במרכז כדור הארץ, שיוצאים ממנו מים, אז יש איזשהו רזיף קטן של מים ומגיע לעולם הזה, קוראים לו שבת.
למעין המקורי קורי עולם. זה נקרא מעין, זאת אומרת, המקור זה שם, זה בעולם הבא, אבל כאן זה... ברור שהנאה בשבת היא לא רק הנאה מעלה מהאוכל, כן? תאכל אותה ארוחה ביום ראשון? אפילו חושב שיש שבת איזושהי קבוצה לבנה, אותו דבר ביום ראשון. גם, אבל כן. דווקא אני שומעתי שהמעשה על חכמים שניסו למתפנים ואז הם הרגישו אותו דבר ואז הם הרגישו מאוד מדוכדכים מזה ואז הרב שלהם בא ואמר להם שהם צריכים לשמוח מזה דווקא. זה הסיפור כמובן שעליו גדלנו, כן? אבל זה לא שהרב שלהם בא ואמר להם אבל לא יוצא לי ככה, אומר לנו שאתה מבין שקוראו שבת. כן? זאת אומרת, הנאה רוחנית מקשרת עם הנאה הגשמית. זו הנקודה הקטנה של מפגש. כלומר, זה דיבור חווה נדיר כזה. פתאום הנאה הגשמית והנאה רוחנית קשורות אחת לשנייה, אני אוכל. חמין, וזה מתקשר לי להנאה רוחנית. לא ממש ברור איך זה עובד, זה גם נאה רוחנית מאוד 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 קטנה. זאת אומרת, אם אתה רוחץ ידיים מאיזה זרזיף של מים שמגיע ממעיין מאוד מאוד טהור וצלול, אתה לא מרגיש את כל העוצמה של המעיין הזה בטיפת מים שלך. כן, עשית לשאול משהו? אני אמרה, אני לא זוכר. לא זוכר, סליחה, זה עובר זמן, זה כזה את הסביבת של הפרוץ, זה אחרי הזמן מיד שם, בסדר? אוקיי, אז הבנו מה זה לא. זאת אומרת, שיש לנו כאן הרבה הנאות, יש לנו כאן כבוד, יש לנו כאן כסף, יש לנו כאן הצלחה, יש לנו כאן סיפורים, יש לנו כאן הכל. ושום דבר מהעולם הזה לא יסביר את העונג של העולם הבא. אוקיי? זאת אומרת שאם אני עכשיו בא לדבר על העולם הבא במובנים של הנאה, הדבר האחרון שאני צריך להשתמש בו, או אפילו לא להשתמש בכלל, הביטויים האחרונים שאני צריך להשתמש בהם זה ביטויים שדומים לעולם הזה. כן? יש שיטה כזאת להחזיר בתשובה. כן? הכסף, תהיה עשיר, יהיה לך זה, כל עליך מתנות, על הקבר, תקיים את המצווה הזאת והזאת והזה. אנחנו לא יכולים להבין את זה. אנחנו מזלזלים בעולם הבא כשאנחנו משווים אותו ל... למחנים מהעולם הזה, כן? וצריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. זאת אומרת, אם כן שואלים אותך מה זה עולם הבא, אל תרד לרמה של להסביר את זה דרך עולם הזה. גם בעולם הזה אמרנו, יש מפגשים עם העולם הבא, אבל הם זמניים, הם קטנים, הם רגיעים, הם מזעריים ביחס למה שהולך לקרות שם. עונג רוחני אין סוף. הדרך להגיע בכל זאת חפצנו זה העולם. אוקיי, אז הסברת לי איפה זה, הסברת לי שזה לא פה, קודם כל באסטרה, ודבר שני. אז מה כן? אתה נמצא על השביל, לא צריך להתרגש. השביל אל עולם הבא עובר כאן. כן. והשנייה זה אומר כאילו, יאללה, בוא נהרוג את אותנו, בוא נתאבד וככה נהנו מעולם הבא. נכון, אתה צודק, זה מה שאני צריך לעשות. רק יש בעיה אחת, אסור להתאבד. זה בדיוק האיזון ש... אנחנו הולכים לראות כאן. אז לכאורה עכשיו עשיתי משהו נורא, כן? שאלה מצוינת, משהו שאלה. אז אתה אומר לי שלכל החיים שבעולם הזה משמעות, מבחינת המטרה, זאת אומרת, המטרה היא להתענג וליהנות, ובכל העולם הזה אני לא ארגיש כלום מזה, או אולי טיפה. למה יש? אומרים לך שזה... פה אנחנו כאילו עושים, נגיד את זה במשך, זה היה פוסט-דור, צריך כמה שיותר לחיות כדי להגיע לעולם הבא. כן. הרופא, זה כבר בדיוק התשובה, זה בדיוק ריזום. זאת אומרת, אתה רוצה להגיע לעולם הבא? העולם הבא צריך, אתם יודעים שדילגנו עליה, אבל החשיבות של האדירה, צריך הכנה. צריך הכנה. אתה לא תגיע אל היעד בלי להתכונן, לא יעזור לך. באמת אנחנו רואים שככל שאדם הולך לעשות דבר יותר גדול, הוא צריך להתכונן אליו. יותר מהבר מצווה, שמה שלמה, אחרי פרשה. מה זה הדבר הזה? כן? התחתנו בעזרת השם, תראו, אם יוצאים איזשהו אירוע, התארגנו את הדבר. דבר רציני, כן? רק למשפחה, תסביש, וזה, ולהתארגן, ואתה מכין איזה נאום? אלה של ממשלות, וזה, יש מכינים נאומים. יש מי שמכין להם את זה, הם רוצים לעשות חזרות, וזה. למה אתה מתכונן? תקרא, תזרום. אי אפשר לזרום, דבר חשוב. דבר חשוב צריך חנה. העולם הבא זה דבר חשוב. העולם הבא זה הנאה שאנחנו לא נדע כמה ינקית עד שלא נגיע לשם. ותדע לך שלא תגיע לשום דבר שם בלי... בלי הכנה, כן? הדבר הזה כבר אחרי זה לא סטארט-אפ שלך, אבל זה תמיד אחד, כן? וזה מכינה כנראה בישיבה. שאמר, רגע, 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 שנייה.
המטרה היא להגיע לעולם הבא? כן. סטארט-אפ. אני אלך יחידה מובחרת. אני אעשה מבצעים סוכנים חשאיים. מסתייע מלתווה, אני אעביר את החיים שלי שם. ואז מה יקרה? אני בגן עדן, נכון? אני גם מלכות. אני רק בשביל עם ישראל. אני רק בגלל שאני יהודי. ושם מגיע לגן עדן. סטארט-אפ הוא לא. סטארט-אפ, חבר'ה. אז במקום בית מדרש, אנחנו צריכים לעשות כל שקודם, להגיע למקום הכי גבוה בצה"ל ולחרף את נפשנו שם. נחמד או לא? יאללה, מספיק מדס? יאללה. כמו דבר אחד חסר לנו, באותו תמיד שאלה ושאלה. לא הבנת כלום. אתה לא צריך למות על כינוש השם כדי לקדש את השם, אתה צריך. לחיות על כינוש השם כדי לקדש את השם. ואפילו אם המעשה האחרון של חיים על קידוש השם יהיה להפסיק את החיים על קידוש השם, שזה יהיה מוות על קידוש השם, גם אז למוות על קידוש השם יש משמעות כשחיית על קידוש השם. לחיים יש משמעות. אם החיים נגמרו, טוב, וואו, בשלב מוקדם, בגלל סיבות עליונות, אז מה נעשה? אז המשחק נגמר? טוב, הקדוש ברוך הוא יהפוך את העולם שנקרא, והאדם הזה שנקצר בלבו מה שנקרא, כמו כל הלוחמים שאנחנו מכירים, וכל האנשים שחרפנו את נפשם במערכות ישראל. נו, אז הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, נחשיב את זה כאילו הם כן עשו, הם עשו המון. הם עשו יותר ממה שאנחנו עשינו לחיים שלנו. הם סיימו את החיים שלהם. הם לא עשו פיזית, כי הם תמיד נורא קצרים. והחיים שלהם נגדו ולמות. ושלמה מה מודע? הם פעם לא קיימו משפחות אף פעם. נו, מה הם משלמים בעולם הזה? אז הקדוש ברוך הוא מחשיב את זה. אנחנו לא צריכים לקחת את ה... עכשיו בכוח הזאת אנחנו הפוך, צריכים לקחת את הדרך הסלולה. האדם לא נברא בעולם הזה כדי למות בו. האדם נברא בעולם הזה כדי לחיות בו. השוחים יגמרו, אנחנו יודעים את זה. בסדר. גם אז, רבי עקיבא, אין דבר, מתי יבוא לי ידידי לקיים את זה? אפילו לא קיים את נפשו. הוא לא הלך לבוא ואומר, בבקשה תהרגו אותי כדי שאני אקיים גם את בכל נפשך, אפילו לא קיים את נפשך. לא צריך לבוא אליה. אבל זה קרה, מה זה עכשיו תעשה את זה? ואם זה לא קרה, אז זה לא יקרה. תמשיך לחיות, אתה יודע מה עשינו, כדי שיש זה מה שאנחנו צריכים להגיד. העולם הזה הוא החתונה. זאת אומרת, אם כשאתה מתכונן עכשיו לחתונה, אתה עדיין לא רואה את החתן והכלה, אתה מבואס? אתה לא רואה את החתן והכלה שאתה בדרך החתונה שלהם, אתה רק עכשיו בעצם לקשור את הרגילה. אתה מבואס שלא רואה את החתן והכלה? לא, לא אמורים לראות את החתן והכלה, זאת אומרת, אני מתכונן עכשיו. יותר מזה, פתאום החתן והכלה יגידו לפה, יגידו, חכו, חכו שנייה, שנייה, אני רוצה את זה. אני רוצה להתארגן. בסדר? ואם זה ייקח קצת זמן, מה אני אגיד? עזוב אותך, עזוב אותך לנו, יאללה, שים על עצמך איזה חולצה של, לא יודע, חולצה של בני עקיבא, ויאללה, בוא לחתונה, כמה שתבוא. לא, לא, צריך להתכונן. זה דבר חשוב. זאת אומרת שהיחס בין ההכנה למטרה הוא לא יחס אישי. וזה מה שחשוב מאוד להבין כשאנחנו מדברים על העולם הזה, בעולם. אך הדרך כדי להגיע בכל חפצנו זה. הוא זה העולם. והוא מה שאמרו, זיכרונם לברכה, העולם הזה דומה לפרוזדור בפני עולם הבא. מה זה פרוזדור? מסדרון. היה בפרוזדור? מסדרון. מסדרון. מה יש במסדרון? מה יש במסדרון? אתה נכנס לבית לחדר מדרגות. של בית, שאלה אתה צריך להגיד. מה יש? יש? זה פשוט. כמעט תמיד יהיה מראה. למה יש מראה בחדר מדרגות? למה יש מראה? מדרגות כאלה מטופחים. כי אין לך, כי האמת סתם בשביל אופן, אני לא חושב שיש לזה באמת משמעות. אבל יש לזה באמת. כלומר. הוא רוצה לשמור גם כשהוא הולך... בואו לפני זה, כן. נתרגן קצת. מעלית, כמעט חום המעליות אני חושב שיש מעלית. למה? מה זה, נכון? יופי פה. לא, לא, תלוי, אני בדרך כלל שם. אני רוצה שאני לראות שהכל בסדר. שומתים, אמבטים. לא, זה משהו אחר. למה? כי שם מתרגמים. כי שם מתפרים. יפה. שם מתרגמים, שם מתפרים, שם עושים את הדברים. אף אחד לא מצפה, רגע, למה אתה מתייפייף לי בשירותים? אתה חושב שאני אבוא לבקר אותך? למה, מה, אתה עכשיו יושב פה מעניין, אתה חושב שעכשיו חבר שלך ייכנס ורוצה שאתה תראה טוב? ברור שלא. אבל אני הולך אליו, אני בדרך. בדרך, אתה מבין? זה היחס בין דרך לבין היעד הסוף. בסדר? אוקיי, אז הבנו. העולם הזה נועד כדי לייצר לי את הציפייה והצמאון וההתכוננות לעולם הבא. אוקיי. והאמצעים המגיעים את האדם לתכלית הזה הם המצוות אשר ציוונו עליהם, האל יתברך שמו. עכשיו אנחנו נראה איפה המצוות נכנסות פה? איפה נכנסות פה? בהכנה.
הם המראה. אוקיי, לא מבין לך מראה, העולם הזה זה המראה, אבל מה המצוות? המצוות זה ככה. המצוות זה העולם. המצוות זה ככה, וככה, וככה, זה המצוות. אוקיי, אמרתי לך שצריך, אמרתי לך שכל העולם הזה זה הכנה. ההכנה שלך תהיה מאוד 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 לא יעילה, אבל איזה קלה שנכנסת לסלון אותו שואלים ככה, לא, אני מסלון אותו. אמרו לי לעבור סלון אותו בדרך החתונה, אני מסלון אותו. מה אתה מסלון אותו? צריך לעשות פה משהו, כן? צריך להתארגן. הכללים, איך מתארגנים בעולם הזה שכל כולו נועד להכנות, נקראים מצוות. וואו, אף פעם לא התייחסתי ככה למצווה, מצווה זה הכנה? מה זאת אומרת? רגע, אני עכשיו נותן לו למה אני מתכונן? למה אני מתכונן? מתכונן, תלמד על המצווה הזאת, שתדע למה אני מתכונן. קודם כל, עצם זה שאתה מקיים אותו, זה מתכונן. אתה עושה משהו שהקדוש ברוך הוא ציווה. ודאי שאתה תהיה הרבה יותר חכם, הרבה יותר יעיל, תבין את המשמעות של המצווה שאתה עושה. ומקום עשיית המצוות הוא רק העולם הזה. בעולם הבא אתה רוצה במצווה, מה קורה? אין כלום. אז מה יקרה בעולם הבא? לא תקדם משום מקום? הדרך היחידה להשפיע עליך בעולם הבא זה העולם הזה. מה זאת אומרת? משום מופתע. אתם פתאום רואים פה בהכנסה על הרבות מירש. ברכות לעילוי נשמת. הוא נפטר. הנשמה שלו כבר מתה. נכון, אבל אתה עכשיו תברך, כי אני קיבלתי את האוכל הזה כדי שנשמתו תעלה, אתה תברך על האוכל הזה לנשמתו? תעלה. אז חבר'ה, הוא יושב בעולם הבא, במקומה 20, כמו ששמנו אותו שם, אתה מציג פה בדלת, עמלו, תשיבת העיר, תשיבת אחד אליהו, הוא לא במקומה 22. לא יודע, עלה ברכות עכשיו. זה המובן הכי צר והכי מצומצם שלי במשך, כן? בואו נתעלה מעל זה, גם בשביל עצמנו וגם בשביל הריחס שלנו לדברים האלה. אדם שאיר ילדים בעולם הזה, שעובדים את השם. שואלת הילדים צדיקים, היום שאתה מצווה? סיפור בבלם, רבנו, קומה למעלה, לא חינך תפילין היום. אז קשור לה, אני חינך אותו להניח תפילין. אתה חינך אותו להניח תפילין? איפה? זכוכה, עוד יודעים, להניח תפילין, בבקשה, תקום כמעלה. רבנו, תרמו ספר תורה, עכשיו קוראים לו, עשו לך אזכרה, הבן שלך עושה לך קדיש. הקמת ארגון צדקה, ארגון חסד. אתה כבר נפטר, אבל אתה הקמת אותו. ארגון ממשיך לעשות חסד, עוד בדלת, כל הקומה למעלה. כל ההתקדמות שלנו בעולם הזה, בעולם הבא, תהיה אך ורק דרך העולם הזה. בעולם הבא אתה יכול לחדש את כל קדושי התורה שאתה רוצה, ולעשות כמה מצוות שבא לך, אבל אין להם שום משמעות שם, כי אין שום קונטרה. כן? עוד שאני מדבר על הקונטרה. כן? יש דברים שמונעים את האדם מלעשות מצוות, כדי שהקיום שלהם יהיה משמעות. אני לא מכיר את המצווה כי... יכול להיות המצווה לעשות את זה. זה לא רק איזו מצווה גדולה כאלה. אבל שיש לך מצוות שדורשות משהו. לקום בבוקר. לקנות משהו. בת המינים, סופר, תפילין וכו'. להתאמץ, לעשות מעשה שדורש גם משהו. נכון, יש גם הרבה, יש בחור רוצה לחבוט שכר על עם ישראל, לפי חרבה על תורה ומצוות, נכון? זאת אומרת, לא רק יש מצוות... כמו שראינו אתמול שאחר כך תשובה אמר. לא, אני לא עושה, כשהוא ציין הרבה ראשי שאמרנו, כן? חבלה. בדרך של הקשירה שלנו להם, כולם קושרים בין עליהם, אכפת לך לעשות את זה בצורה מסוימת שבה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה שיש אופן מסוים לחיים בעולם הזה, כבר מראה שיש בעולם הזה דרך להתקדם. בעולם הזה מתקדמים, כן? איך מתקדמים? הקדוש ברוך הוא כבר פיזר לך את זה בחיים של היום יום. נכון? שולחן ערוך הלכה ראשונה, התגבר כאלה לעבוד את בורו. אדם פתח את העיניים? מצווה רבה. פתח את העיניים. פתח. טוב, אם נסוגו אותם אחר כך, אני לא יודע מה מצווה רבה. הוא התאמץ, הוא קם, הוא הגיע, לא היה לו. כן? אני חושב שקשה לזה לקרוא, זה נורמלי וסביר. השאלה לא קשה, לא קשה, השאלה איך אתה מתמודד עם הקושי. השאלה אם יש התקדמות, השאלה אם אתה מצליח לפעמים, השאלה אם ויתרת לגמרי, כן? יש לך מוותרים, אפילו שעון הוא לא עושה, אין לך סיכוי, זה מצב קבוע. להתאמץ, לעשות משהו, לא. אני חושב את השעון לידי, לא קמתי, אני חושב אותו מחר. רק הלכה לשמור שולחן ערוך, אנחנו יכולים לעבור לעשות טובות. תלת ידיים, ציצית, אנחנו קצת לומדים על הדברים האלה. זה מקדם, זה יוצר את ההכנה לעולם הבא. בסדר, נזכר? מקום עשיית המצוות הוא רק העולם הזה. על כן הוא שם אדם, בזה העולם התחילה. כדי שעל ידי האמצעים האלה, המזדמנים לו כאן, זה ממש משהו נפלא, מזדמנים, כן? יש הרבה מצוות שאתה אפילו צריך לקום מהכיסא כדי לעשות. נכון? שיש מצוות אדיריות.
אוהב את השם, מאמין בהשם, חושב על השם, חושב שאין אחד חוץ ממנו, טק, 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 מצוות. כל המצוות האלה הם החנות. כדי שאתם יצאים ומזדמנו כאן, נוכל להגיע למקום אשר הוא חנות, שהוא עולם הבא, לרוות שם בטוב אשר קנה לו על ידי אמצעים אלה, והוא מה שאמרו זכרונם לברכה, היום לעשותה ומחר לקבל שכרה. רגע, בעולם הבא אין מצוות? אין מצוות. אין מצוות? אין מצוות. זאת אומרת שאני יכול לכפור בעולם הבא? אין גם תפירה. איך תכפור? אני יכול לכפור בעולם הבא? עולם המחשבות שלנו נמצא בעולם הבא, עוד שלנו מעניין. בסדר, לא חייב להיות מחשבות, מה, אני יכול לעשות עבירות בעולם הבא? לא, אין, נגמר. מה נגמר? כאילו, אין לך גוף. עכשיו יש מה שכן, אולי זה שאלה מעניינת, אתה יודע לזה בדיוק גם אתה, אדם אחר יכול לרדת מבריאותו גם אחרי שהגיע לעולם הבא. נו, אז אוקיי. כן, אם נשאיר פה, סתם, נמצאות עם הגודל, נשאיר פה ילדים שעושים עבירות, לצורך העניין. אבל לא ילמדו בנים על... לא, אף אחד לא מלמד, לא צריך להרוג אף אחד. פשוט מדרימה שלו יורד, מבחינה רוחנית, בגלל שהוא משאיר בעולם הזה, מה שנקרא זרעים שצמחו להיות דברים שליליים. יש לך גם בעצם בהפוך. זה לא אמור להיות כזה חידוש. אתם כולכם הולכים לקרוא בעוד יומיים. זה תלוי אם... בתפילה של ראש השנה. נכון? מה נעשה עם כל תפילה של ראש השנה? ספרי חיים ומתים לפניך היו נפתחים. מה מתים? מתים מתו. מתו, ועדיין נפתחים. כל שנה, כל המתים עוברים משפט. המתים עוברים משפט. לא החיים, החיים עוברים בסדר. זאת אומרת שאנחנו מבינים שמה שאומרים נכתם לחיים, נכתם למיטה, עולים ועומדים עד כיפור, זה לא רק על החיים בעולם הזה. זאת אומרת שיש משמעות של מוות גם בעולם הבא, מה זה אומר על העולם הבא? שאלה מעניין, כן? אבל התרשים בנוי בצורה כזאת. זה היחס אל התורה. איפה התורה משרתת את העולם הזה? עזוב עולם הזה, עזוב תורה. לא רוצה להגיד את המילה תורה. לא קראתי לפרק הזה תורה, אומר על הרבה. אני כן הסברתי לך אבל איך היחס שלך צריך להיות אל המעשים שאתה במילא עושה, כי יש לך חובה בעולם. אתה כאן בשביל סיבה מסוימת, אתה בתוך הסיבה הזאת תבין לאט לאט איך להתקדם ולהתכונן כדי להגיע אל ההנאה הגדולה והאמיתית שבשבילה נבראת שהיא רק בעולם הבא. היום לעשותו נוכל לקבל שכרם. איזה משפט. אם ככה נתייחס למה שאנחנו עושים בעולם הזה, כמה חיים שלנו פה יראו אחרת? מה זה לעשות במחק ובסחר? אבל זה בדיוק לא... מישהו קם בבוקר, הולך לעבודה. הנה, הוא בא לבוס שלו בסוף היום עם שפר כסף. הוא בא לבוס שלו אחרת, רגע, אני מקבל פה 20 שעה. אתה בא לבוס שלך, בבקשה, בבקשה, עשו שקל. כן. אחרי עוד שעה, בבקשה. לא היום, אבל אפשר לעשות את זה ככה. מה זאת אומרת, אפשר? על כל שעה אתה בא לבוס שלך, אפשר לדעת את הכסף עכשיו שעבדתי על השעה הזאת? היום קבוע משהו אחר, אני היה קבוע שעבדתי. אבל יש עבודות כאלה, יש עבודות כאלה שהם משלמים לך על פי שעה. כן, על פי שעה, אבל אתה לא מבקש על כל שעה שאתה בא לבוס שלך. אפשר לעשות כזה סכם? אפשר, לא עושים אותו. למה? כי אנחנו צריכים לחיות. אבל כי אנחנו צריכים לחיות. אז כבר כל המדינה עובדת בצורה כזאת, שאתה לא מקבל את הכסף שלך היום, נכון? כרטיס אשראי. אם אין לך דיירקט, רק בסוף החודש אתה תראה את החיוב. שכר דירה. אתה לא משלם כל יום, רגע. אני משלם 2,000 שקל בחודש, 3,000 שקל בחודש, אתה רואה 100 שקל ליום. אתה לא בא כל יום על בר הבית שלך, 900 שקל, 900 שקל. ידע לך עוד ככה, אם כל יום אני אתעסק בזה. נכון. במה אני צריך להתעסק? בעבודה. אם אני גר בבית, אני צריך להתעסק באירוע בית. ואם אדם מזכיר לי את הבית, הוא צריך להתעסק בשקט שיש לו, כשהבית לא אצלו, ולקבל את הכסף שלו בצורה רגועה. אז המדינה היה, כל המין האנושי יצר המערכת כזאת שבה נוכל להתרכז בעבודה בצורה רצינית. איך מתרכזים בעבודה בצורה רצינית? עובדים. מה עם הכסף? הנה, עבדת כבר שעה וקיבלת כנוף, פרייר אחד. 20 שעה הוא אומר לי, לא קיבלת כנוף. זה בסוף החודש, אני עכשיו עובד, עכשיו עובדים, לא מקבלים כסף עכשיו. בסוף החודש, תקנה את המשכורת. גם אז, אתה תיקח את כולה תקנה משהו? לא, לא תתחיל לפזר. תשלומים, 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 תשלומים. זה עובד בחודש הבא. כן? לא זוכר תשלומים של כמה פעמים, אבל אפילו. שום דבר לא עובד באותו יום, כן? נעת מאוד קניתי והוצאתי כסף שבאותו שנייה, רק ממני, כן? כי לא עובדים ככה, זה לא נוח. יש דברים קונים במזומן, רוב הדברים לא, כן? שכר דירה, לא משלמים במזומן, וסופרים לא עושים במזומן הרבה פעמים, ודברים כאלה. למה? כי אי אפשר לחיות ככה, אני לא יכול כל שנייה. אתה נכנס לצד אחד, אתה בוא נחיה, אתה בא לחיות, יאללה. סופר, תעשה סופר. תיכנס כסף עוד שבועיים, אנחנו נחכה, הסופר לא בחשוב מקום, וגם אתה לא.
כי יצאנו מערכת כזאת שאף אחד לא ברח משנה בשום מקום. איך היחס שלנו למצוות בעולם הזה צריך להיות? אני אומר, עשיתי מצווה, רגע, קדוש ברוך הוא, נותן לי להצלחה, לא נותן לי להצלחה, מגיע לי, לא מגיע לי. אבל התחייבתי שאני אעשה את זה. תסיים מזה, היום עושים, היום עובדים. ואם מישהו עושה מצוות וכל החיים שלו קשה לו ורע לו ומעצבנו, בסדר, אני בכלל דבר על העולם הזה כמקום שבו אתה מקבל שכר. מה, אתה לא צריך ללמוד מהדרך? אין בעיה ללמוד מהדרך. אבל לא לצפות, אתה יכול, אני אשאל אותך באותו משהו שאתה, אתה לא יכול ללמוד מהעבודה? לא, זה לא הגיוני שהתורה שכאילו, שזה אומר לנו, לא, אנחנו מתייחסים רק, הדרך לא חשובה. הדרך חשובה, גם צריך ללמוד בה. אתה מקבל כזה סוגר. זה העיקר הדרך. אבל מה היחס בין הדרך לבין המטרה? הדרך זה העיקר, מה שאתה עושה. ודאי שזה העיקר, העבודה זה העיקר, נכון? אדם שהולך לעבודה בבוקר, העבודה זה העיקר. הוא לא כל יום רגע, כסף, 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 כסף. אבל הכסף זה המרחב שמאפשר לו במשך חודש שלם לעבוד בשקט, נכון? אותו דבר בדיוק. העולם הבא זה המטרה, זה השכר. צריך ללמוד מהדרך, הנה היה, אבל לא בכל נקודה בדרך אנחנו עוצרים ומבקשים את השכר שלנו. מה זה מבקשים? זה חשוב מאוד. זה לא רק מבקשים הקדוש ברוך הוא בבקשה, עשיתי מצווה, למה לא הורדתי 100 שקל היום? זה לא העניין. מה היחס שלך לעולם הזה? היחס שלי לעולם הזה, אני באתי פה לעבוד. כמו בעבודה, אתה יכול ללמוד, אפשר לצחוק תוך כדי, נכון? יש פתאום מולדת למישהו, אם לא זוגה, אז הוא לא מולדת, נחמד, אווירה טובה. אבל אף אחד לא יעשה מולדת כל השנה בעבודה, נכון? היום יש מולדת לזה, מחר יש מולדת לזה, עכשיו הוא נעשה יום כיף, הוא חותם ועושה עוד יום כיף, כי צריך להיות פה כיף, לא? לא, פה עובדים. כיף מצוין. כיף זה כלי שמשרת את העיקר שהוא באתי פה לעבוד. ברור היחס? לא באתי פה לקבל כסף, לא באתי פה לקבל שכר. באתי פה לעבוד, באתי להתכונן. בדיוק כמו שהקלה. לא מתארגנת בסלון גלות שאמרת כל שנייה איפה חתן, איפה חתן, איפה חתן. אתה אמר, אני לא מצפה לך שאני אגיע אם אתה רוצה. הוא לא אמור להיות אוכל, אני מתכונן. כשהוא יגיע, אני אגיד שאני לא מוכן. ברור היחס הזה? ככה אנחנו צריכים להתייחס אל העולם הזה. העולם הזה הוא החיים. אז אם יש משהו שהוא לא כיף, בוא נגמר זה קשה, לא כיף. בסדר, אבל כיף זה לא עכשיו. זה לא כיף לי ממש... זה לא כיף לי להסתרק ביחס למה שכיף לי לרקוד בחתונה. מה זה לרקוד בחתונה, נכון. אבל עכשיו אתה צריך להסתרק כדי להגיע לחתונה הזאת מוכן ולרקוד שם. זה בדיוק היחס. אבל אתה לא אמור לסבול, אחרי זה אתה לא תהנה אם תעשה זה רק בשביל השכר, זה לא שקר, מה? לא, זה ודאי שיש משמעות להנאה תוך כדי, כן? אף אחד לא הולך לשום מקום שבו הוא סוף. בוא נגיד ככה, אנשים תמיד יכולים להשקיע משהו מסוים. לא, הנה, אמרת הגמרא מישהו שלא אוהב את זה. אין קטע בזה, אתה שם את זה ואתה עושה זה רק בשביל המטרה להביא את זה. אז לפעמים שלא יודעים מה אתה אומר, אין אדם לומד, זה לא נשמע עניין. אלא במקום שאני קורא. ודאי שצריך שהדבר יחפץ, ודאי שצריך שתהיה שמחה בלימוד והנאה בלימוד, שאדם ילמד ויעשה את זה בשמחה ובטוב ויפיק מזה את הכי טוב גם ברמה האישיותית שלו ובכיף שלו וגם ברמה השכלית, ודאי. אבל שוב, לא להתבלבל, זה שזה חשוב לא אומר שזאת המטרה. אנשים הרבה פעמים אומרים בעולם הזה, כמטרה, המטרה שלי היא ליהנות. דיברו כלל חברת אדם בעולמו, אני כאן כדי לעשות כיף. אתה כאן כדי לעשות כיף, יש הרבה דברים שאתה רוצה לעשות בחיים שלך. ללמוד מה לדוגמה, בחיים לא תעשה, כי אתה פה בשביל כיף. אבל אם אתה תגדיר את העולם הזה כהכנה, בהכנה עושים גם דברים, פחות כיפי. למה? אבל יש אנשים שאוהבים לו כמו... מצוין, מי שואל, מצוין. אגב, יכול להיות שיהיה לו... שתחומים אחרים. זאת אומרת, זה כמו בידי. גם מישהו יוצא ברמה אינטלקטואלית, לא בדעת, לא בטוח שיפיקו זה הכי הרבה ברמה, ברמת העבודת השם שיש בי בגמר. כן? יש גם קוריאנים שקוראים בגמר, בדיוק. כן? אוהבים את הדיון, דיון מעניין. ונתקדם אותנו בעבודת השם, שם מאוד רע. ודאי שיש צדדים בלימוד גמרא שהם צדדים כאלה. השאלה זאת המטרה. מי שזאת המטרה שלו, כנראה יפסס את המטרה העיקרית. קרבת השם, עבודת השם. זה מה שאנחנו צריכים להבין. האדם שזה יהיה היחס שלו לעולם הזה, כן? היחס שלו יהיה, אני באתי פה לעבוד. לא באתי פה לי לעסוק בעיקר. אם הוא חייל עכשיו, תראו מתקדם, ותראו לו. רגע, אבל איפה ערבים? אמרו לי תתגייס, אתה רוגע ערבים. רגע, רבים, שבוע תורה מטבח. מה תורה מטבח? ואחרי זה תורה מפרסה. ואחרי זה, לקום מאזין בלילה. ואחרי זה, משפצר את הציוד שלך. טוב שהגעתם, בואו לעבור, מחבל. אבל מה אתה פה לא מכבד, אתה לא מבין, מכבדים זה אחר כך. פה עובדים. אה, מבין שהוא מכבד, אפילו אחד קטן. אבל רגע, צריך ליהנות, ותראו לנו את זה, בסדר, מה, אתה יודע, אתה באת פה כדי להתאמן. באת פה כדי לעבוד, כן? איזה, אנחנו נראה את זה בהמשך, היחס להתאמן.
בין עובדי השם לאנשי מלחמה. בסדר. של כוח גדול, אנחנו נסיים כאן היום. אני חושב שהבנו יחס מאוד מאוד גדול וחשוב בין ההנאה שלנו בחיים לבין דברים אחרים שאנחנו עושים. נזכר לבות השם לקחת את ההבנה הזאת לכל דבר, לכל פרט קטן שאנחנו נזכים בעולם הזה, דבר שמאוד מאוד ישפיע גם על איך שאנחנו עושים את הדברים עכשיו וגם על איך וגם על המטרה שעליה נגיע בעזרת השם לזכות לאותה הנאה וזיר ועונג שיהיה לנו שהוא הסיבה בעצם שנבראנו בעולם הזה. ברוך אדוני לעולם. אמן.